נגב זה תת מקלע, זה גם משקל, מטול לימונים. למה זה מטול? יותר שתעלו עם ההורים, שלא כולם יבואו, תביא לי שיהיה 20 שלום חברים, ברוכים הבאים בואו תהיו שקטים שנייה, בואו תהיו שקטים שנייה, בנות שאנחנו נמשיך. ברוכים הבאים למוזיאון של חטיבת גולני. מה שחשוב לי לציין לגבי המקום הזה, שזה קודם כל אתר הנצחה. אתם יודעים מה זה אומר? זיכרון. אתר הנצחה בעצם זה מקום שבא לזכר חיילים שנפלו במלחמה. הדבר הזה שאתם רואים פה לפניכם זה אנדרטה. אתם יודעים מה זה אנדרטה? אנדרטה זה בעצם לזכר חטיבת גולני. מישהו יודע מה זה אומר? מה זה החטיבה הזאת? חטיבת גולני. חטיבת גולני בעצם חטיבת חי"ר, חיל רגלים, ובעצם בתוך חטיבת חי"ר אנחנו הלו. היסטוריה, אני קודם כל ראיתי פה חלון בצורה של נשקים. היו שם כמה נשקים ששימשו את חטיבת גולני מ-1948, מהרגע שהחטיבה. מה ששימש בעבר בחטיבה בין היתר הגליל של האופייני, ה-M16 שעדיין משמש את חטיבות צה"ל. ואם אנחנו מדברים היום על נשק האישי שהחיילים נושאים עליהם, זה מה שאמרתם? תא 21. לפי התבור, תא 21 באנגלית. עוד נשקים שמאפיינים את החטיבה כמובן, כמו שאמרתי, ברגע שחייל מתגייס הוא עובר מסלול. שנייה, עכשיו נסביר, בואו תעמדו מולי. היא מקבלת את הנעל שלי. בואו, ככה. לא לגעת בבקשה בספרים, אני אתן הסבר רגע. ככה, כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים עכשיו באולם לזכור, ובעצם מה שקורה הוא חודר את אחד הקירות. אתם יכולים לראות, זה החור שנוצר בקיר כתוצאה מהפגיעה של הכדור, ובעצם הוא פוגע לו ישירות בראש והוא פשוט נהרג. זה ספד של האמא שלו, כמה מילים שאמא שלו כתבה לו. אוקיי? בעצם זה דוגמה לתמונת אימונים בישראל. אוקיי? יש עוד נכון להיום, משתמשים בו, נכון? משתמשים בו הצלפים, 24. צריך ללכת, אפשר ללכת אותו. מה אתה מנסה להתאים את זה? בואו נמשיך רגע. אפשר ללכת איתו. זה המבצעים שהשתתפו בהם חטיבת גולני. כמה תמונות, יש פה עוד כמה למעלה גם תמונות. סיירת גולני למשל באימון בחרמון, אנחנו יכולים לראות. נכון, זה חלק מהאימון של הסיירת גם. עכשיו. בואו נמשיך.
זה יכול לפגוע קלייה בקלייה ואז Jest tam do całego. Ja przez wystawu. מה שנמצא פה, בעצם מי שיהיה לוחם בגולני יגיע לפה לקבל את הכומתה החומה בטקס. בסופו של דבר אחרי 80 קילומטר מגיעים לפה לקבל את הכומתה מסביב. היום הכלי שמשמש את היחידה, שמעתם על הכלי נמר? נמר זה נגמ"ש מרכבה, כלי נורא משוכלל. בין היתר אני יכול להגיד לכם שצבא ארצות הברית גם בא לבחון אותו כדי לקחת את הכילות שלו. זהו, זה עד לפה יש לכם שאלות? מה שאתם רוצים לדעת לגבי המשקים? אתם יכולים להסתכל כן אין לך. תן להם את היום. שירותים, שם יש שירותים בהמשך. בוא אחרי המים, בצד שמאל. בוא. אחרי המים. Pошли, скажи, что стоит?